שלום לכולם, היום אנחנו נעשה את שאלה 1 מהמבחן הזה מ-2020. היא עוסקת בסדרות ובגבולות חלקיים. אז תהי AN סדרה חסומה. הוכיחו שאם לכל K טבעי מתקיים LK הוא גבול חלקי של AN, וגם מתקיים שהגבול של כל ה-LK'ים האלה הוא L, אז גם L הוא בעצמו גבול חלקי של AN. בואו נראה. אז נתחיל כרגיל מי יהי אפסילון גדול מאפס. אנחנו יודעים שהגבול של LK הוא L, ולכן לפי הגדרת הגבול קיים K גדול, כך שלכל K קטן גדול מ-K גדול מתקיים L פחות אפסילון חלקי 2 קטן מ-LK קטן מ-L ועוד אפסילון חלקי 2. זה לפי הגדרת הגבול. נסמן את הטענה הזאת בכוכבית. עכשיו, LK0 הוא גבול חלקי של AN. לכן, לפי משפט, יש אין סוף אברי AN בסביבה LK0 מינוס אפסילון חצי, LK0 ועוד אפסילון חצי. זה משפט שלנו על גבולות חלקיים. לפי כוכבית, אנחנו מקבלים LK0 מינוס אפסילון חצי קטן מ-LK0 קטן מ-LK0 ועוד אפסילון חצי. אבל אנחנו גם יודעים ש-LK0 ועוד אפסילון חצי קטן מ-L ועוד אפסילון חצי, ו-LK0 מינוס אפסילון חצי גדול מ-L מינוס אפסילון. לכן קיבלנו ש-L מינוס אפסילון קטן מ-LK0 קטן מ-L ועוד אפסילון חצי. לכן יש אין סוף איברים מהסדרה בסביבה L מינוס אפסילון L פלוס אפסילון, ולפי משפט L גבול חלקי של הסדרה. משל